בוא נדבר רגע על טכניקה שלך. כן. ציור טיפה מתעתע, לא ברור אם זה צילום או ציור. איך זה קורה? עבודת מכחולים, עשרות שעות, הרבה מאוד זמן של בדידות בתוך הסטודיו. אני לא עובד עם צילומים או לא יוצא לטבע. אני נכנס לאיזשהו הלך רוח, שבו בעצם נקרחים הרבה מאוד דברים, גם מראות שראיתי, גם דברים שאני רוצה לעשות, אבל בעיקר, בעיקר, המקום הזה שאתה בו מגיע לאיזושהי תודעת ציור, ואז אני מניח את המכחול. יש משהו מדיטטיבי בעבודה הזאת? אתה נשאב לאיזה בועה נזירית? אני חושב שכן. ההפנמה, העומק הזה, ואז רק מתוך ההכרה בדבר הזה לעבוד. ואז יש את כל הכוח שבעולם.